שלום לטכנאים של 101. שלום המפקד. מה שלומכם? הכל בסדר? מה שלומך? מעולה. אני יכול לבוא לעבוד איתכם, אתם מסכימים? ברור. יאללה, מה לעשות? הדבר הראשון, להחליף מדים. כן, יכול להחליף פה בצד ימין. סגור. מה אתם אומרים? עכשיו אני בסדר? שבע עליך, תיר. רק חסר איזה משהו קטן. מה חסר? שירה, מה חסר לי? הפט של המערך הטכני. יפה. עכשיו אני מוכן. קדימה לעבודה. מה אנחנו עושים? אז ככה, אנחנו כרגע נחמש את המטוס. מה אומרים? איך יש קצת קפה? מה קפה? מה עם קצת פצצות? מוץ, נורים, שום דבר? בואו נעשה הפסקה קטנה, ואחרי זה נמשיך פצצות. טוב, יאללה, הפסקה. אז עכשיו שאנחנו יושבים פה בחוץ, בדתק, רחוקים אחד מהשני, אפשר לדבר קצת בלי מסכות, ליהנות מהקפה. איך עברה לכם השנה האחרונה? שנה מאוד מאתגרת. במיוחד עם הקורונה, לא פשוט. אבל כן, זה די מספק לדעת שגם אם צריך אותנו, גם אם זה באמצע הלילה, לקום, עייפים וגמורים, אנחנו תמיד כאן לעבוד בכל הכוח. וזה, אין יותר גאווה מזה. סייד, אתה כבר ראש צוות. נכון. איך זה נראה מגבוה, מלמעלה? זה אחריות, להבין את המשמעות של כל דבר שאני עושה. לדעת איך להסביר לחיילים, איך להכשיר אותם, איך להסמיך אותם, שיהיו יותר טובים ויותר בכירים. כל הכבוד. הם מוציאים פה מהדתה גם משימות עירות וגם משימות תקיפה? כן. Okay. בחודש האחרון היינו מאוד פעילים ברצועת עזה, וגם פעלנו בצפון. אתם מסכימים לגלות לי מה אתם עושים? לא. מסווג. מסווג. אז ככה, יש משהו שאתה רוצה לאחל לנו ולכל אנשי חיל האוויר? האמת שקודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה שהסכמתם שאני אבוא ויעבוד איתכם ונחמש ביחד מטוס. ויש כאן ברכה שהייתי רוצה לברך אתכם ואת כל אנשי חיל האוויר, אז בואו נראה אותה רגע. משפחת חיל האוויר, אנשי חיל האוויר, חג שמח. הצעירים שלנו, התלמידים שלנו בשלוחות, הסדירים, אנשי הקבע, אזרחים עובדי צה"ל, קצינים ונגדים, מילואימניקים, כל משפחת חיל האוויר, שנה טובה. השנה האחרונה הייתה שנה מאוד אינטנסיבית. פעילות מבצעית בהגנה ובהתקפה, בזירה הדרומית ובזירה הצפונית. ולצד כל אלו, אנחנו חווים את מגפת הקורונה. החיל התמודד עם הקורונה, שמר על רציפות הפעולה שלו, וטיפל באנשים ובלכידות השורות. הדבר הזה, המצרף הזה כולו, מייצר אתגר מאוד מאוד משמעותי. ואני גאה במפקדים ובדרך שהם הובילו את הפקודים ואת אנשיהם להתמודדות עם האתגרים. החיל בונה את כוחו, פועל בזירות המבצעיות, מטפל באנשיו, מסייע ומפגין ערבות הדדית, והמצרף השלם הזה כולו, זו תרבות חיל האוויר, זו משפחת חיל האוויר. אז לשנה החדשה אני רוצה לאחל לכולנו בריאות, אני רוצה לאחל לכולנו שנשמור על אחדות ועל לכידות השורות, שנשמור על הערכים של חיל האוויר, ושהחיל ואנשיו ימשיכו להיות מושא להשראה ודוגמה ומופת. אנשי חיל האוויר, שנה טובה וחג שמח. כל הכבוד לכם, אני מאוד מאוד גאה בכם, אני מאוד אוהב אתכם. אם הייתי יכול הייתי נותן לכם חיבוק, אבל אני לא יכול, אז נלחת ככה יד ותמסרו בבית okay. גם שנה טובה. תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה, להתראות. שמחנו לארח אותך.